פרק ח'. בשנת 3 למלכות בלשצר המלך, חזון נראה אלי אני דניאל, אחרי הנראה אלי בת תחילה. ויראה בחזון, ויהי בראותי ואני בשושן הבירה, אשר בעלם המדינה, ויראה בחזון, ואני הייתי על אובל אולי. ואשא עיני ואראה, והנה איל אחד עומד לפני האובל, ולא קרניים. והקרניים גבוהות, והאחת גבוהה מן השנית, והגבוהה עולה באחרונה. ראיתי את האיל מנגח, ימה וצפונה ונגבה, וכל חיות לא יעמדו לפניו, ואין מציל מידו, ועשה כרצונו והגדיל. ואני הייתי מבין, והנה צפיר העזים בא מן המערב, על פני כל הארץ, ואין נוגע בארץ, והצפיר קרן חזות בין עיניו. ויבוא עד האיל, בעל הקרניים, אשר ראיתי עומד לפני האובל, וירוץ אליו בחמת כוחו, וראיתיו מגיע אצל האיל, ויתמרמר אליו, ויח את האיל, וישבר את שתי קרניו, ולא היה כוח באיל לעמוד לפניו. וישליכהו ארצה, וירמסהו, ולא היה מציל לאיל מידו. וצפיר העזים הגדיל עד מאוד, וכעצמו נשברה הקרן הגדולה. ותעלנה חזות ארבע תחתיה לארבע רוחות השמיים. ומן האחת מהם יצא קרן אחת מצעירה, ותגדל יתר אל הנגב ואל המזרח ואל הצבי. ותגדל עד צבא השמיים. ותפל ארצה מן הצבא ומן הכוכבים ותרמסם. ועד שר הצבא הגדיל, וממנו הורם התמיד, והושלך מכון מקדשו, וצבא תינתן על התמיד בפשע, ותשלך אמת ארצה, ועשתה והצליחה. ואשמוע אחד קדוש מדבר, ויאמר אחד קדוש לפלמוני המדבר, עד מתי החזון התמיד והפשע שומם, פת וקודש וצבא מרמס? ויאמר אלי, עד ערב בוקר 2300 ונצדק קודש. ויהי בראותי אני דניאל את החזון, ואבקשה בינה, והנה עומד לנגדי כמראה גבר. ואשמע כל אדם בן אולי, ויקרא ויאמר, גבריאל, הבן להלז את המראה. ויבוא אצל עומדי, ובבואו נבעתתי, ואפלה על פניי, ויאמר אלי, הבן בן אדם, כי לעת קץ החזון, ובדברו עמי נרדמתי על פניי ארצה, ויגע בי ויעמידני על עומדי. ויאמר, הנני מודיעך את אשר יהיה באחרית הזעם, כי למועד קץ. האיל אשר ראית בעל הקרניים, מלכי מדי ופרס, והצפיר השעיר מלך יוון, והקרן הגדולה אשר בין עיניו, הוא המלך הראשון. והנשברת ותעמודנה ארבע תחתיה, ארבע מלכויות מגוי יעמודנה ולא וכוחו. ובאחרית מלכותם כהתם הפושעים, יעמוד מלך עז פנים ומבין חידות, ועצם כוחו ולא וכוחו, ונפלאות ישחית, והצליח ועשה, וישחית עצומים ועם קדושים. ועל שכלו והצליח מרמה בידו, ובלבבו יגדיל, ובשלווה ישחית רבים, ועל סרסרים יעמוד, ובאפס יד יישבר. ומראה הערב והבוקר אשר נאמר אמת הוא, ואתה סתום החזון, כי לימים רבים, ואני דניאל נהייתי, ונחלתי ימים, ואקום ואעשה את מלאכת המלך, ואשתומם על המראה ואין מבין.